בת כמה את קודם כל, מאיפה עלית, מתוניס. באיזה שנה עלית? 57. אוקיי. בדיוק היה אחרי המלחמה של ששת הימים. 67. לא, אני טעיתי. 57 נולדתי, ב-63 עלינו לארץ. אוקיי, כשהיית בת 8. כן. אוקיי. לא, עוד פעם. נולדת בשנת? 57. 57, וב-63, כשהיית בת 6, כן. עלית לארץ. כן. ו? עלינו לארץ. לא, אז תכף נדבר על ההמשך. והיום בת כמה את, אם אפשר לשאול? 57, 8. 58? יש לי, איך אומרים, מ-57 עד עכשיו. כן, אוקיי. ומאיפה עלית? מתוניס. מתוניס, איפה בתוניס? בעיר הבירה. עיר הבירה של תוניס. איך קוראים לה? תוניס? זה העיר הבירה. תוניס עיר הבירה. כן. אוקיי. ואת נולדת שם? כן. איך אני באתי? איפה בדיוק נולדת? בתוניס עצמה. בתוך העיר. ודווקא היינו גרים בדירות של הערבים. שם יש כל מיני דירות של ערבים, קומה אחת. ואנחנו לקחנו של 2 קומות, כאילו. חיברנו אותם, אז עם מחפשת קטנה וזה. היה נחמד. את זוכרת את הבית שלכם? אני זוכרת אותו טוב מאוד. מחפשת, ולמעלה היה לנו גג של, איך קוראים לו, לחפש את הכביסות. והיה לנו עוזרות שבאים לעבוד אצלנו. אמנם לא היינו עשירים, אבל היה לנו ברוך השם מה שצריך. ואבא שלי היה עובד, היה מחזיק בית כנסת. בית כנסת גדול, יפה. איך קוראים לאבא שלך? ניסים. ניסים? עשה ניסים ונפלאות. היה נחמד, היה טוב. מה היה העיסוק שלו? רק החזקת הבית כנסת. הוא החזיק לבית כנסת, בתוניס. כן. והיה לו, מדי פעם היה גזבר של הבית כנסת. גם כן. זה החזקת הבית כנסת למעשה, גזבר זה אותו דבר. והיה לו גם, איך קוראים לו? היה לו, בזמן הגרמנים, הוא היה חולה איך קוראים לו? רצו לרצוח אותו כמעט. כן. אז ברח. לא מצאו אותו. כמה שחיפשו, כמה שעשו, הוא היה מעולם ולא ראו אותו. כן. ממש כאילו הקדוש ברוך הוא עשה לו, איך קוראים לו? וילון. איפה שהוא היה הולך, אף אחד לא ראה אותו. כן. רק היו שומעים שמישהו הולך, היו רודפים אחריו. וככה, איך אומרים, אני... רגע, ואמא במה היא עסקה? היא אמא, עבדה? לא, בבית. וכמה אחים ואחיות הייתם? 8. 8. היינו בהתחלה 7. שאחרי שנים, אמא שלי הביאה עוד ילד פה בארץ. אז נהיינו 8. ואת, איפה את בתוך המדרג של האחים? השלישית. שלישית. וגם בתור זה, אחותי רחל, אני שרה, ויש לנו לאה. 3 אמהות. ויש לנו יהודה, כן. שזה הגיבור של המשפחה. כן. יש לנו דוד, מלך ישראל. כן. יש לנו יעקב. אבינו. כן. ויש לנו, שכחתי אחד. לאה, רחל ושרה, דוד, לאה, דוד, ויוסף הצדיק. יוסף, יפה. יהודה, יוסף ודוד. ויעקב. ויעקב. איזה יופי. כן.
ואת זוכרת את הילדות שלך שם? כן. כן? כן. אני אשמח אם תספרי קצת. אני אספר לך, תדאגי, תלך לפני שעה. קודם כל, הילדות הייתה קצת קשה. אמא שלי הייתה עם 7 ילדים, השמיני נולד פה, אבל השמיני זה ניסים, על שם אבא שלי. וכל הזמן היינו צריכים לעבור מדירה לדירה, בשביל שלא יבלבלו לנו את המוח. ובזמן הגרמנים אבא שלי חלה, קיבל בעיה בלב, ואיך אומרים, אפילו לא ביקשנו, איך אומרים, חלק של כסף, לא כלום. אבל שלי אמר, יצא בשלום, הכי טוב. תמיד היה אומר, אני לא רוצה את הכסף שלהם. זה כסף שעבר את דרכם, כל אחד כאילו, מי שהרשו אותו, זה כבר לא שלנו. כן. ככה היה לו בראש, זהו. לא נוקם שום דבר לא שלנו. רק מה שמקבל בבית כנסת, היה עובד גם כן שומר על הספרי תורה, לוקח כספים של האנשים בקופה. אף פעם, כמה אמא שלי הייתה אומרת לו, בוא, קח 100 שקל, אני 100 לירות, פרנקים היו. קח 100 פרנקים, תבוא, אני אחזר לך אותם. נחזור נגיד טיול, או מאיזה מקום שיוצאים, או שהם היו רוצים לצאת. הוא אומר, לא. אני לא נוגע בכסף של הבית כנסת. זה יותר אסור ממה שהייתי לוקחת, אם הייתי לוקח של הגרמנים. בשום אופן, חס וחלילה. איך אומרים, במה נקנה קנייה אפילו לשבת בזה? שבת תעשי אותה במה שיש. והשבת הייתה יותר טובה ויותר טובה ממה שיש. היו לנו הרבה ניסים בבית. הרבה ראינו דברים לא, איך אומרים, לא הייתי חושבת לרגע מזה שיש את זה. וגם כן הבית ספר, אני למדתי בבית ספר יהודי, לובביץ'. הרב שלנו היה, נדמה לי, ראובן מלובביץ'. הוא בנה כמו רק לבנות. אז בדיוק השנה אחרי הבנייה, אותו יום, איך שהתחלנו את הלימודים, אני הייתי הראשונה בינינו. זכיתי בבית. אחותי הגדולה לא זכתה בבית כזה, בבית ספר כזה, אבל אני זכיתי. אז אחר כך בא, איך קוראים לו? אז הוא היה אומר, לפחות יש לנו צרה, יש לנו דוד, יש לנו את יעקב, יש לנו את כל, ברוך השם. יש לנו שרה, רבקה, שרה ורחל ולאה. כן. טוב, בסדר, האמון שלך זה 100%, אין כמוך. והיו לו אחים ואחיות, 3 הרגו אותם, 3 נשארו. גם פה נפטרו, בארץ. בירושלים, גרו בקטמון. ואח אחד גר, איך קוראים לו? לא זוכרת המקום בירושלים. אז הסתדרנו ככה, וכל פעם היינו הולכים אליהם, הם באים אלינו. היו, איך אומרים, ביקורים הרבה בבית. ולא היינו עושים חשבונות שאמא שלי הייתה צריך גזר, תקנו. הנה. או שהייתה, לא הייתה נותנת לנו ביד, אז הייתה הולכת, קוראים לו, לשוק. היה גם כמו פה בשוק הערבי. היה יודע, רק רואה את אמא שלי. את רוצה קניות? תחשמי מה את רוצה. תבואי תקחי ותשלמי.
עכשיו, היא לא הייתה לוקחת את זה היא. היה שולח את המשלוח. מביא אותה הביתה, נותנת לו את הכסף שלו. האישה שהייתה מחפשת, הייתה כל הזמן באה. איך קראו לה? אני אזכור במשך הדיבורים, כי יש לי בראש. ופעם הביאה את אחותה, או לא יודעת, מישהו מהמשפחה שלהם, שתבוא תעבוד אצלנו, כי אני מניקיון. אז זה לא היה לנו. מה שיש מהיום למחר, זהו, נגמר. אז כשהייתה באה עובדת, מה שהיא הייתה אומרת לה, היום עבד, מחר תקבלי את הכסף, תבואי תקחי את הכסף, תמצאי אותם פה. זה היה אומר אבא שלי, מביא את הסכום שהוא צריך לקבל, כמה שקלים וזה, כמה יורו, לירות. אז היה מקבל את זה, שמים בה, איך קוראים לו, מעטפה, שם אותה בכספת שלו, אמא שלי הייתה אומרת לו, לא לנגוע. אתה רוצה ממנה? אני אתן לך. אתה רוצה לקנות משהו? בשביל מי אני קונה? אני בשביל הילדים שלה, ובשביל הילדים והבגדים שלהם, ובשביל לך וסבתא. הייתה לי סבתא שלא רואה. בחיים שלה לא ראתה. והייתה מדברת איתנו כמו שהיא רואה. ממש ככה. והייתה יודעת מה אנחנו עושים. איך היא לא ראתה, היא לא נולדה. איך קראו לה? רחל. רחל. רחל מה? סונוף. רחל מה? סונוף. סונוף. איפה היא הייתה גרה? אצלנו. בבית. כן. אוקיי. כשהייתה קטנה, היא הייתה רואה. הייתה משחקת, עם הידיים וכל... יום אחד שמו אותה בכיסא נדנדה כזה של ילדים. אותו יום היה ארור עליה, מסכנה. אותו יום, איך שיצא מישהי שהייתה אצלנו, לא יהודה, רביה. איזה יפה היא, איזה עיניים, איזה זה. אמרו לה, סליחה. אל תפסק. וסבתא שלי התחילה ככה, גרד את העיניים, כואב לה, ובוכה. למה? ומה הפריע לה? לא ראתה. אותו רגע לא ראתה. מה הפריע לכם שהיא אמרה איזה יפה היא עין רעה? כן. וזה היה בדוק. ראינו על זה איך שהיא דיברה, אותו רגע, סבתא שלי התחילה לשפשף את העיניים, ואומרים, מה, כזאת יפה, בשביל מה לשים אותה שמה? תשימו אותה על המיטה כמו שצריך. מי שנכנס רואה. אבל היא לא רצתה שיראו אותה כדי שלא יעשו לה עין רעה? לא, היא תינוקת. כן. היא הייתה עיוורת. ואף אחד לא ידע שהיא עיוורת. אז אמא שלי, שמה אותה על זה, מה אכפת לה? היא ככה את אמא שלה. שמה אותה על הנדנדה הזאת, כך שקצת אוויר ולהשתחרר, לגמור את הבית שלהם. היה להם קובייה של בית, ככה. זה הבית. ולא היה שירותים ולא היה כלום שם. אז סבתא שלי גרדה את העיניים. מאותו רגע לא ראתה. מה שלי אומרת, איך בן אדם יכול להגיע למצב כזה? לפתוח שם בכלל כל הערביות, זה משהו. יש להם פה שלא נדע, כל מה שהם רוצים לדבר. ככה, מה אתם עושים? למה לדבר ככה? כן, היו תמיד באות, איך שרואים מישהו. בקיצור, היא לא ראתה בזה, אבל היא הייתה. הניקיון שלה והדברים שלה, היא ידעה איפה כל דבר, איפה בגדים, באיזשהו מדף נמצאים באיזה, נגיד זה ערימה שבמדף אחד, היא יודעת, מפה יש את השמלה, מפה אדומה, מפה כחולה. אז תמיד הייתה מסודרת
אז אמא שלי גם למדה ממנה הרבה דברים. ואחר כך גדלנו. היינו אמורים להגיע לארץ. לא עכשיו. עכשיו זה יקר. זה כאילו טיול. אנחנו יוצאים לטיול, לא נוסעים לחוץ לארץ. זה יקר. יותר מאוחר. אז אמרה לו לאבא שלי, תאסוף כסף, אנחנו קודם שיהיה לך את הכסף. נספור, שיספיק, אני מסדר את הארגזים ישר לחוץ לארץ. לאן לחוץ לארץ? אנחנו נגיד להם לצרפת, אבל אף אחד לא יודע כלום. לא לגלות שעולים לישראל. עולים לישראל, כן. אז הוא אמר לה בסדר. אבל רגע, לפני שאת מספרת כבר על העלייה לארץ, מעניין אותי לשמוע עוד על החיים של הקהילה היהודית אצלכם שם. איך זה היה? איך היו החיים המשותפים? היהודים ביחד? אתם גרתם ביחד כל הקהילה היהודית? לא, או שכל אחד שכר דירה? שכרו דירה, קנו אותם, מכרו אותם. כן. אבל לאבא שלי לא היה בשביל להשכיר דירה, אז בהתחלה... בעצם אבא חוץ מהבית כנסת לא עבד. שום דבר. ואיך הסתדרתם כלכלית? ברוך השם. המילה ברוך השם בפה, היא יוצאת מהפה, לא מהידיים. אבל איזה הכנסות היו לו, שככה הוא יכול היה לפרנס? ממש פרנקים, 15, אני אומרת בלירות, כי התרגלתי, אבל כמו שאתה אומר, 15 לירות, 20 לירות לכל החודש. וברוך השם, אף פעם לא נשארנו רעבים, אף פעם לא היה חסר לנו בגדים, אף פעם אמא שלי לא הייתה קונה. תופרת בעצמה לכל ילד. אז ככה שאת תראה ככה צ'יק צ'יק וזה מוכן. הייתה עושה פליסי, אני מקופלים. הייתה עושה, איך קוראים לו, ספדרים סורגת. שקית שינה לתינוק הייתה סורגת. הכל במו ידיה. ושום דבר לא קיבלה ממישהו, כאילו, אנשים רגילים. תמיד הייתה מקבלת חבילה, מי שלא רצה אותה, לקחנו אותה, יאללה, בוא נראה מה יש בה. בזה התלבשנו ובזה חיינו. ואחר כך... לא היה חוסר, לא היה מחסור? שום דבר. באמת, לא היה גנבות, לא היה כלום, תענוג. בתקופה שאני נולדתי בכלל, אבא שלי אומר לי, את נולדת עם מזל, שהכנסת את המשכורת, הכפלת אותה ב3. אז אני אומרת, טוב, אז תן לי אחד. אז הוא היה אומר לי, תגידי, את יודעת מה את מבקשת? את רוצה לקנות סוכריה, קונה הכל. הכל. חנויות שהיינו קבועים אצלו, כן. אפילו אם הולכים מבקשים ממנו סוכריה, לא היה מה. היה רושם. והכל היה מסודר, אף פעם לא באנו והנה נעלם לנו כסף, הנה זה. לא, אפילו אם, איך אומרים, פעם אחת, מישהו מהילדים, ולקח מהלירות, כמה שקלים איך קוראים לו? מהבנק. לא מהבנק, סליחה. מהכסף של אבא שלי, מהקופה. כן. רק הוא ידע. קודם כל, בהתחלה הוא לא... אני לא נגעתי, וזה הילד היה הכי מופרע, דוד. הכי מופרע זה היה דוד. כן. והיינו רוצים ללכת לבית ספר. אז כל אחד את הסנדוויץ' שלו וזה. הוא היה לוקח את הסנדוויץ' שלי ושלו, סבקתי. גם אני לא אוכלת כל מיני דברים, אז לא עגבניות, לא פלפל, איך קוראים לו, כל הדברים הטעימים שהם אומרים, זה לא שלי. רק מאפון, אז זה היינו קונים
למשל חלבה אחת בקופסה, ואז זה מתחלק. אין לקחת יותר מדי. כן. בקושי היינו מורחים טיפת חלבה. כן. הלחם בקושי היה מתלכלך ואנחנו צריכים לאכול אותו. אז היה חיים טובים. וכשעברנו דירה, היה לנו עוד דירה יותר יפה, יותר גדולה, באבינו דליום, זה רחוב האריות. והיה בדיוק על המרפסת שלנו, כזה הרי גדול, היה הראש שלו, מגבס. וצבוע וזה, אז הוא היה ממש, כאילו שעוד מעט נקפוץ עליי. אז תמיד היינו צוחקים. ומה שאהבנו לעשות זה כשעובר מישהו, לשפוך עליו כוס מים מהמרפסת, היה לנו ככה מרפסת. לזרוק כוס מים על מישהו ולהירתע. ולברוח? בטח. היינו כאלה מספרים, איך אומרים, ילדים שמופרעים קצת. לא בחס וחלילה של גניבה או משהו. היינו אוהבים לעשות כל מיני טריקים. והיה לי אח דוד גם כן, היה תמיד אוהב מחפש איפה הארנק של סבתא. ניקח לה כמה שקל, יש כמה לראות. היה לוקח בשביל סוכריה, לא בשביל לקנות כמה דברים. היה לוקח. וסבתא מתעצבנת על זה. אתה אומר לו, למה אתה אוהב לנגוע בלי רשות? לא הייתי נותנת לך אם אתה צריך, אם אתה רוצה, לא צריך, אם אתה רוצה בכלל. וככה אני לא אתן לך. אני אתן לכולם ואני לא אתן לך אף פעם. אני נכתב בכל... סבתא, אני מבקש, סליחה, סבתא, אני מבקש, סבתא, סבתא. את אומרת לו, אני סלחת. עוד פעם, או בוא לך, עוד פעם. היה הורג אותנו בזכות. והיה הולך לבית ספר, יעני, אז הוא היה לוקח את התיק, שם אותו נגיד כאן, או כאן, אפילו ככה, כן. באיזה פינה, מחוץ לבית. כן. הוא הולך לבית ספר, שם את התיק, כן. וכל האנשים ידעו שזה התיק שלו. כן. בשכונה. אז כולם היו אומרים, מה, פעם הביאו את התיק לאמא שלי. אחרי כמה שנים שהוא היה בבית ספר, 4 שנים בכיתה א'. יואו. אז אמא שלי אמרה לו, מה זה? עכשיו אני מבינה למה לא למדת כלום. גם נגעת בכסף של סבתא, וגם לקחת, איך אומרים, את התיק ככה בשביל לקנות כל מיני קשקושים. נכון? סבתא, אני מבקשת, סליחה, סבתא, חוזר על זה כל פעם. אנחנו היינו מתים מצחוק. זה היה כזה כבר כאילו הרגל, ואנחנו היינו מוסים. היחסים עם הערבים והמוסלמים. טובים מאוד. מה את זוכרת מזה? עד מלחמת ששת הימים היה מצוין. היינו, כל בית שרוצים, להיכנס, לבקר, לשבת איתם וזה, מצוין. לא היה לנו בעיות בכלל בהתחלה. אחר כך רק, מששת הימים התהפכו עלינו. מה קרה בעצם? זה הפך להיות ממש מין קו פרשת מים. למה? שנאו אותנו, מאותו רגע שנאו אותנו, לא יודעת, סתם. ממש הרגשתם שמתהפכים? כן. זה יצר שינוי. כן. אפשר היה לראות את השינוי הזה ממש במלחמה? כן. ב-67 היו בארץ הבחורים של היהודים באו לארץ
מגיל 17, 18, 19, היו פה. הם עשו פה צבא. אז הערבים לא נתנו לנו לצאת. שאמרה, חכה. קודם שירגעו, אחרי יתמרו את כל הבלגן, נבדוק את הנושא. ככה עשתה. נתנה, איך אומרים, חיכתה שגמרנו את העניין הזה. ואמרה לו, טוב, אז אני אראה. נגמרה המלחמה, הבן דוד שלי בא לארץ, כתב לנו מכתב, קיבלנו את המכתב, אבא שלי למד לקרוא ואח שלי הגדול, היה גם... אז קראו את המכתב, אבא, אנחנו צריכים לזוז מפה. 3 חודשים. אם לא, יתהפכו עלינו עוד הפעם. אתה ראית מה היה? אבא, מה אתה רוצה? עכשיו שנעבור, בסדר. מכרנו קודם כל את הדברים של... כמו שהיה לנו בבית רהיטים וזה, הכל מכרנו. הקנו את הבגדים שהיה לנו, כל אחד לקח את המזוודה שלו הקטנה ככה, עם 4.5 בגדים. אמא שלי אמרה, מה אני אעשה עם הזהב? שאלנו את הדוד מצרפת שחזר. היא אמרה לנו, אל תלכו עם הזהב ביד. ומה שיש להם ככה, נגיד טבעת, אפשר. אבל לצאת עם כל הזהב שלכם, לא. טוב. מה שהיא אמרה נמכור. אבא שלי אמר לנו, מתי תספיקי לקנות בחוץ בתוניס? אנחנו כשיצאנו לא אמרנו לארץ, אמרנו במרסיי, איך קוראים לו? כן, מרסיי, כאילו, מה שתגיד עכשיו, באשדוד. ואחר כך היינו לוקחים אונייה ועוברים עוד הפעם לישראל. אז אמרה לה, תיזהרי. יגידו לך, אם יש לך זהב, תגידי לא. הזהב מול העיניים שלהם. מה שאת רואה עלינו, זה מה שיש לנו. גם כסף אין לנו מי יודע מה. טוב. תפתקצי קלטי גברת. רעת סבתא גם כן לא רואה. תכניסי את היסעיה. לא ירגישו בנו בכלל. אפילו שרשרת לא רצו שנלקח, אבל לקחנו. לקחנו זהב של אמא שלי. הכל. טוב. אחר כך היה בארץ, באנו קוראים לו עמיגור. הכרנו בדירה של עמיגור, ויש 2 דירות היה לנו. אחד הבנים ואחד הבנות, 7 ילדים. 8. לא, השמיני נולד בארץ. ו7 ילדים, הבנים בצד, ו3 בנות בצד השני, הם היו במקום אחר. ואז הסתכלו ואמרו לו, אם אנחנו לא יכולים ככה, וכל פעם צריכים לרדת או ללכת לדירה השנייה, לצאת, והיו לנו מתפרסים על ידינו. כן. זה היה זוועה. זוועה. הבית שלהם, אם צריך לנער, בלי לנער אותו, כל הליך מהמכפסת עלינו. כן. כמה דיברנו, כמה עשינו, בסוף עברנו דירה למקום אחר. באותו עיר, ביבנה. ואז אבא שלי היה צריך לקבל מכולת, מהמצב שלו מקבל לו משכורת, לא כלום מהביטוח לאומי, לא משום מקום. אז אמרו לו, טוב, אנחנו נפתח את האזור הזה, פיתחו את האזור, את המקום של המכולות וזה שעשו.
תקבל או מכולת או חנות נעליים. אמר להם משהו, תתנו לי, אני מה רוצה. העיקר שאני אקבל משהו. ושיהיה לנו איך לחיות. על כל החיים שלך יש איזה מסר שהיית רוצה להעביר לאנשים אחרים? משהו שהיית רוצה להגיד, שיזכרו ממך, משהו שחשוב לך להנחיל הלאה? מה אני יכולה, אני לא יודע, תגיד לי כמה מי. משהו שהיה חשוב בחיים שלך וככה את רוצה להגיד לאנשים מה את חושבת שהם צריכים לקחת ממך, מהסיפור שלך? הם צריכים ללמוד שלא כל אדם שווה לשני. אי אפשר, וגם כשבן אדם נופל צריך להרים. ואם זה במיוחד רווק או רווקה, שלא תזלזל במה שיש. לא תגיד, אני לא הולך לי בגלל שאני, איך אומרים, חולה וזה. ובכל זאת תתחתן ותגיע למה שהיא מגיעה. לא לוותר. לא לוותר. למרות הקשיים. כן.